הרבה. האורחה היא מאוד מפחיד. אז קודם נתבין, יש לנו בסוף הפרשה פסוק, כשפשוטי תשמורו ומקדשי תיראו. התורת כהנים דורשת, ולא בפרשה, הוא דורש את זה בפרשת קדושים שזה כתוב, הוא דורש שכמו שהגמרא, ונמצא גם בגמרא ביבמות, כמו ששבת לעולם, כך מקדש לעולם. אני מוסיף תמיד על הדרשה הזאת, תגידו אם אני צודק או לא, כן, אבל כמו מורה מקדש לעולם, כמו שבת לעולם גם מורה מקדש לעולם. אני תמיד מוסיף שזה בא ללמד אותנו שכמו ששבת כולם מבינים, צריך לחיות את השבת ולא לקשור את עצמו למיטה שלא ייקשה לשם מאיסור תפילה וכרת. הוא הדין גם בכניסה להר הבית, במקום להתרחק ולזה, אז לבוא ולקיים את המצווה ולהיזהר כמובן שלא לעבור על מה שאתה עושה. זה בפרשה השבוע. בהבנה הזאת שתתקשי תיראו, המורה מקדש תלוי גם בקטע של עבודות חיצוניות. והתורה מבינה שאיפה שאין מקדש, איפה שאין מורה למקדש, אז יש יותר סיכוי לדברים אחרים, לעבודות אחרות. למשל. בלי משל. בלי לעורר, אז שוב פה, בכל אופן, האורחה היא בפרשה על הפסוק וגאל את מרקר אחיו, דורש אותו כדרכו במאמר אגדה, שהוא מדבר שהקדוש ברוך הוא מחכה שיבואו החכמים והגדולים של העם לגאול את מרקר אחיו. הקדוש ברוך הוא מחר את הארץ לגויים בגלות של עם ישראל, ובאמת היה צריך להיות שהחכמים, שהם הצדיקים, הם יגלו את ממכר אחיו. אבל מה שקרה, שזה לא קורה, ועל זה ייתנו את הדין, ואני לא רוצה להאריך שם, והוא מסיים בכל אופן, יגיד הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו יגיד, אני יגאל את העניין. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו יגאל ומצא כדי גאולתו. כרמז לזה ראינו ביום חמישי ציטוט בפירוש הארי למגילת רות, ספר שנקרא פירוש הארי למגילת רות, לא ברור מי חיבר אותו, זה מיוחס לארי ולא ידוע שהארי חיבר אותו. בכל אופן כתוב שם על הפסוק שבועז אומר לרות, והיה בבוקר אם יגלך טוב יגאל, אם עם ישראל יעשו תשובה ויגלך טוב יגאל, ואם לא יחפוץ לגולך לא יהיה את התשובה, וגלתי חנוכי חי השם. אז ואומר שם הארי חי השם, חי השם זה יסוד, חי זה יסוד, ויש פה רמז סוד על זמן הגאולה, הוא לא מגלה אותו, כפי שיודע בספירות, יסוד שבתפארת זה היה יום שישי האחרון, אי ביאב. יש פה איזה סוד על זמן הגאולה שמרומז וגלתי חנוכי חי השם. אני חוזר למה שהאור החיים אומר על החומש, זה נראה מאוד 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 מקביל, שבעיקרון אם הגדולים היו עושים תשובה, גדולי הדורות, ואם עם ישראל כולם היו רואים להיות גדולי הדורות, למרות שכולם היו צדיקים, אז היה בסדר. אבל אם לא, אם זה לא הולך ככה, אז אומר הקדוש ברוך הוא, מתי ידו והשיג ידו כדי גאולתו, הקדוש ברוך הוא גואל. נכון, זה קשה בצורה הזאת, אנחנו עברנו מלך שגזירותיו קשות כאמר. שילמנו הרבה, ולפני קום המדינה שילמנו את השואה, והקדוש ברוך הוא גאל. וזהו, ממילא הקדוש ברוך הוא גאל אותנו. עכשיו התפקיד שלנו לחיות בתוך הגאולה הזאת, ולעשות הלאה, לא למכור בית מושב עיר חומה, אלא לבנות בית מושב עיר חומה, הפרשה הבאה. ואנחנו נמצאים כאן במקום המקדש, התפקיד שלנו לבנות אותו, והקדוש ברוך הוא יעזור באמת, שייתן בליבנו דעה, בינה והשכל, לבוא ולבנות את המקדש.